קודם כל, אבי, אתה צריך לדעת שזה פעם ראשונה שאנחנו עושים דבר כזה. במקרה אתה באת. יש לי כמה שאלות. במקום שלישי בדיום שלי. בדיוק, יש לי כמה שאלות אליך, את אבי תורג'מן. אין נהג, אני חושב, באילת, בטוח שאין נהג שלא מכיר. במרכז, ים של נהגים מכירים אותך. אתה יודע, יש לי שאלה אליך, אבי. אתה יכול לספר לנו איזה סיפור, משהו מהעבר, של איזה סיפור נסיעה מיוחדת, משהו שאתה יודע על נהג מונית. יש מלא. אחד קטן. קטן, שלוקחים נסיעה, ואומרים לו נשלם לך בבית, והוא סומך על הבן אדם, נותן בו אמון, ואז הוא מגיע, הוא משאיר לו תעודת זהות, משאיר לו שעון, משאיר לו איזשהו חפץ, ונעלם. ואז הנהג מסכן מחכה שעה, חצי שעה, הוא נתן אמון בבן אדם, ואין כסף ואין כלום. הקיצות של נהגי המוניות. הקיצות מלא, מלא. איפה החטיפות, איפה השודים, איפה הסכנה שיש בענף הזה, במיוחד לנהגים שעובדים לילה, והשיכורים. אתה אומר נהג מונית זה עבודה לא פשוטה. בכלל לא. עכשיו יש לי עוד שאלה אליך. איך אתה התחלת בכלל? איך נכנסת לענף של נהגי המוניות? אני הייתי נהג מונית כמו כולם. הייתי נהג מונית פשוט. אז אתה יודע מה אתה מזכיר? מסתבר שכמעט כל הסוחרים, רובם, התחילו כנהגי מוניות. כולם. אתה לא יכול להיות, אם אתה רוצה להיות מנהל טוב, או מנכ"ל טוב, אתה חייב להתחיל מלמטה, מלהיות מלצר ועד להיות מנכ"ל. אז אתה היית נהג מונית באילת. לא באילת, בתל אביב. בתל אביב. ועברתי לאילת. התחתנתי, הקמתי משפחה, עברתי לאילת, והייתי עובד כמו כולם, הייתי עובד עם אל-על בעיקר. ואז לאט קניתי עוד מונית, ועוד מונית, ועוד מונית, והתרחבתי. מסתבר שכל הסיפורים דומים, אתה יודע? כולם, כמעט כולם, כן. תגיד לי, הייתה לך איזה נקודה בחיים שאמרת, זהו, נמאס לי מענף המוניות, לא רוצה להתעסק עם נהגי מוניות, קרה לך פעם דבר כזה? בוודאות, בקורונה. בקורונה קמנו, אחרי שיום לפני כן סגרנו כמה עסקאות, ביום בהיר באו זרקו לי 100 מוניות למגרש והלכו. עם המפתחות, עם הכל. זה בדיוק מה שקרה אצלנו. עם המספרים, עם הכל. אבי, אתה זוכר איך הכרנו אני ואתה? כן, בטח. אתה באת לאילת, חיפשת לקנות מוניות, וכל מי שנתקלת ברחוב אמר לך, אני לא עושה כלום בלי אבי תורג'מן. אמרו לי, יש פה שריף באילת, קוראים לו אבי תורג'מן. אמרת, לא עושים. באתי, מצאתי באדם, מטר וסיגריה, זה השריף שלכם. ומאז אנחנו חברים. מאוד טובים. עכשיו יש לי שאלה, אתה יודע, אבי, מה אתה אומר על הסטיגמה הזאת של נהגי המוניות? תראה, כמו בכל מקום, יש באמת, ככה דוגמה מאצלי, יש 70-80% נהגים ממש לתפארת מדינת ישראל, מלובשים טוב, מגולחים, מונית נקייה, ומכבדים את המקצוע שהם עובדים בו, באים לשדה, בלי כפכפים, בלי גופייה, כמו שצריך, נהג מונית מכובד. זה הרוב בעיקר הם נהגים שמשלמים בזמן ועושים הכל בזמן, ויפה. ויש 20% שבאים ממשולש ברמודה, אני קורא לו בלי שמות, באים מכל מיני מקומות חשוכי אל, והם באים, מתנהגים לא יפה, מרמים, לא משלמים, לוקחים יותר כסף, לא מפעילים מונה, והם קלקלים ויוצרים סטיגמה לשם של הענף הזה שהוא לא טוב. תראה, בכל העולם שאנחנו נוסעים לחו"ל, נהגי מוניות עוקצים את הנוסע. אבל זה משהו שאנחנו אסור לנו להסכים איתו. ופה בארץ צריך לשמור עליו. בדיוק, זה משהו שאסור לנו, זה הפרנסה שלנו, וזה מה שמקלקל את הסטיגמה של הנהגי מוניות. ברור. עכשיו תגיד לי רגע, יש לי עוד איזו שאלה מעניינת בשבילך. איזה סוגי אנשים לדעתך הופכים להיות נהגי מוניות? מי הם הנהגי מוניות בכלל? היום בעיקר, כל אלה היום בעיקר, לפני המלחמה, כל אלה שיצאו מקבע לא מוצאים את עצמם. הולכים לקורס, באים נהגי מוניות. כי אף אחד לא רוצה להעסיק אותה. שמע, אבל אבי, לעשות קורס לנהג מונית היום זה לא פשוט. שנה. זה כאילו אתה הולך להיות טייס. נכון, זה שנה. כל התהליך, במיוחד באילת, שאין קורס בוקר ויש קורס ערב 3 חודשים, מהיום שהתחלת לוועדה ורחוב 4, שנה בול. שנה אז הם עושים, הם מטיילים בשנה הזאת, עושים את הקורס ובאים להיות נהגי מוניות. אלה שיצאו מהנמל, פנסיונרים, באים להיות נהגי מוניות. כל מי שפורש בגיל 45-50 לא מוצא את עצמו בשוק, באים להיות נהגי מוניות. יש מחסור באילת, בכל הארץ יש מחסור בנהגי אוטובוסים, בנהגי מסעיות ובנהגי מוניות. אני אגיד לך, יש לי משהו אחד להגיד לך. אתה יודע, בזמנים שאני ואתה היינו נהגי מוניות, אז היה לנו חברים מהתחנות, היינו יושבים, מועבט, קפה, ששבש, אתה יודע, ככה היינו יוצרים בעצם מעגל חברתי. היום עם האפליקציות שיש,
נהגים לא נפגשים עם נהגים כמעט. כמעט ולא, רק בעמדות. איך הם יצרים חברויות חדשות? בעמדות, יש קליקות. יש קבוצה בוא נגיד, הענף מחולק לכל 10 בערך. הם קליקות, שהוא שומר לו, נותן לו נסיעה, אם יש לו 2 נסיעות, הם קבוצות, מחולקים לקבוצות, קבוצות, של בערך 10 נהגים. אבל אתה יודע, בגלל האפליקציות, עזוב שהאפליקציות עשו טוב, ואנחנו לא נגד חס וחלילה או משהו, אבל אם אתה שם לב, בגלל האפליקציות כאלו, כאילו, הנהגי מוניות כבר אין להם את החבר'ה של התחנה, מה שהיה פעם. אתה זוכר את זה? ברור. זה כבר לא מה שהיה פעם, ולעולם לא יהיה מה שהיה פעם. איפה הסטלבט שהיה לנו במכשיר קשר? זה דור אחר, זה עולם אחר, זה חבר'ה צעירים, חבר'ה שהרבה לא מכבדים אחד את השני, גונבים נסיעה אחד לשני, אם הוא לא רואה. זה לא מה שהיה פעם, רפישי הכבוד, כל העולם, כל המדינה השתנתה. אבי, אתה יודע, היום, כל נוסע שעולה לאוטו, בראש שלו, קודם כל הוא נכנס לאוטו, למונית, הוא אומר, הנהג מונית בא לדפוק אותי. נכון. הוא ישר אומר, גנב. עכשיו, מה הם חושבים גם? שהנהג מונית נוסע ליד בכוונה. מה אתה אומר על זה? זה שטות מוחלטת. אני אומר להם שאין קשר בין אין קשר, במיוחד בעיר, המונה הוא בסדר. אם הוא מחוץ לעיר, שהמונה דופק את הנהג, אז יש להם הדמיה כזאת, אבל זה גם שטות. הנהג צריך להגיע, כמה שהוא יגיע נסיעה קצרה, יותר רווחית. מהר, שלום ביי. קצרה, להגיע לנושא הבא גם כן. שלום ביי, הנושא הבא. בדיוק. נקסט. עכשיו יש לי עוד שאלה אליך. נהג מונית, מה אתה אומר? בתור נהג מונית אני מדבר איתך. אתה היית מעדיף שהנוסע יישב לידך מקדימה או מאחורה? מאחורה. מאחורה. כמוני. מאחורה. אני הייתי מקרב את הכיסא עד הסוף, כן. שם את העיתון על המושב בכוונה, וגם בא עם האוטו עם הדלת האחורית עד לנוסע, כן. שלא לו את האופציה להתקרב קדימה גם. עדיף מאחורה. יותר בטיחותי לשתי הצדדים. מה עדיף לנוסע? מונה או מחיר סגור מראש? שמע אבי, זה משחק של שאלות קצרות. תשובות קצרות, טק טק. מחיר סגור. מחיר סגור. נהג מונית מעדיף שיחה או שקט באוטו? שקט. מה הזמן הכי טוב לנהג מונית, בוקר או לילה? תלוי בתנועה. מה הכי משגע את הנהג מונית בכביש? פקקים. מה הרכב הכי פופולרי היום? טויוטה. מונית חשמלית או היברידית? היברידית. היברידית, טוב, אל תצעק, אנחנו שומעים. הנסיעה הכי ארוכה שעשית בתור נהג מונית? תל אביב אילת, אתה לא חזור. תגיד לי, מתי היה עדיף להיות נהג מונית? היום או בתקופה שלך? בתקופה שלי, היום זה על הפנים. היום הוא לא מביא משכורת הביתה, עדיף לא ללכת לאגד. עכשיו תשמע, אני זורק לך שמות של רכבים, אתה תגיד לי את הפלוסים שלהם. טויוטה קורולה. מצוינת. טויוטה סיינה. נחמדה. זהו? תראה, אילת לא. בוא נגיד שעל הקורולה... אל תתייחס אילת, כל הארץ, אנחנו נהגי מוניות. תראה, אני לא חזק בתל אביב, אבל אם יש עבודה היא שווה. אם לא, הביטוח יקר היום. טויוטה CHR? לא משהו. טויוטה קאמרי? בסדר, אבל קורולה יותר כלכלי. יונדאי סונטה? לא לגעת. לא לגעת, וואי. הונדה CRV? לא לגעת. לא לגעת, הרג את האוטו, זהו, קבר אותו. שמע... אני מדבר איתך על אילת, אין לנו מוסכים, יש לנו מוסך אחד נורמלי באילת, שזה טויוטה, וזה חשוב, זה קובע. טוב, אתה מדבר בגלל השירות לא לגעת. בגלל השירות. לא בגלל שהאוטו לא טוב. לא לגעת, כי אין לנו שירות באילת, אני מדבר על אילת, כי אני שמה 40 שנה כבר. אילת זה מדינה אחרת, לא קשורה לישראל. לא קשורה, וכאילו, תראה, בוא נסביר לך משהו לגבי אילת, אילת זה הבלאי הכי גבוה, היה לי גם מוסך הרבה שנים, של צ'מפיון, באילת זה הבלאי הכי גבוה בארץ, בגלל הכיכרות והחום. צמיגים בתל אביב עושים נהגים 100,000 קילומטר, באילת 40-50. כי אילת, האוטו עומד הרבה שעות, אם הסגן עובד מחכה לנוסעים. כשהאוטו עומד, השעתון של שעת עמידה של אוטו, הוא כמו 3 שעות נסיעה. אתה יודע, אני חייב, אתה מדבר כל הזמן, אילת. בא לי לשאול אותך שאלה, שאותי באופן אישי מרגיזה. אילת זה עיר בלי מע"מ, נכון? כן. אתה מגיע לאילת, מסתובב בקניון, מסתובב בכל המקומות. חוץ מהמותגים, הכל חרטה. אתה משלם יותר יקר מתל אביב. לי אתה אומר? ועלק אילת זה בלי מע"מ. אני אגיד לך מה בלי מע"מ. פלאפונים, מוכרים באילת 1,000,000 פלאפונים, יש 50,000 תושבים. מחשבים, מוכרים המון. שואבי אבק, דייסון, נינג'ה, כל הדברים שהם מוצרים, או זרה, או מנגו, כל משהו מותג, ויש 2 מחירים. פקטורי. כן. יש אילת לא אילת. אילת, כתוב על זה, אילת לא אילת. זה היחידי. כל השאר חרטה. כל השאר חרטה. אז אם זה ככה, עדיף שיחזירו את המע"מ לאילת. כבר דנים בזה, כל תקציב דנים בזה. תראה, פעם היה בירה, החזירו את הבירה, סיגריות, החזירו את המע"מ, זהב, החזירו את המע"מ, אופנועי ים וזה, החזירו את המע"מ. מה נשאר? אמרתי לך, פריטי חשמל קטנים, יש באילת חנויות פלאפון יותר מאשר יש בתל אביב. ותורים מפה עד ירושלים. אבי, איך אתה מסכם את התקופה הזאת? אנחנו עוברים שנה הכי קשה שיש. הכי קשה שהייתה בענף, ואיך אומרים?
זה לא הסוף עוד. אתה אומר עוד לא נאמרה מילה אחרונה. עוד לא נאמרה מילה אחרונה, תלוי ב5 נובמבר. בכל זאת, משהו אופטימי, יש לך להגיד לנהגי המוניות? יש לי להגיד שתנו שירות טוב, סבלנות, ויהיה טוב בעזרת השם. אתה אומר, תהיו אנשים טובים. ואם טראמפ יבוא, יהיה לנו טוב. זה היה אבי תורג'מן, מספר 1. אחלה אבי.